יתברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא ראשון והוא אחרון, יברך את כל בעלה ברכה השנית של הפצת המעיינות, אז כולי ארכות ימים, שפע, ישוע וברכה וכן ירצו ממנו, אמר אמן. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, שיעור היומי שיעור 1019. לו יצויר בלשון התורה, לו יצויר שבשעה שאדם שומע שיעור תורה, יהיו פותחים בפניו את שערי הרקיעים, ונותנים לו רשות במשך דקה אחת לטייל ולראות מה נעשה בעולמות העליונים. מיד פונה אליו אחד מהמלאכים ובקש ממנו שיעשה לו תורה. ייתן לו 5 דקות לשבת בכיסא שלו ולשמוע שיעור תורה במקומו, רק 5 דקות, לא יותר. כנגד זה הוא נותן לו מתנה חיי העולם הבא. לא כדאי לאדם להסכים לכך. כי 5 דקות של לימוד תורה בעולם הזה שווה הרבה יותר. כיוון שאין לך עבודה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותה יותר מהעבודה של בני אדם. למעשה ידיך תחשוף, אומר איוב פרק י"ד. שהקדוש ברוך הוא מתאבה לעבודה של עם ישראל שהם מעשי ידיו. השם יתברך מבקש מאיתנו ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אני חפץ ומתאבה להיות רק איתכם ולא במקום אחר. ולכן יהודי צריך לשאוף לכך שביתו יהיה מקדש להשם יתברך. הנושא הזה של ועשו לי מקדש סובל כמה משמעויות. קודם כל מצד האדם עצמו. מה שאמור בגמר יומה למתת, אדם מקדש עצמו מעט, מקדשין אותו הרבה, מקדש עצמו מלמטה, מקדשין אותו מלמעלה, מקדש עצמו בעולם הזה, מקדשין אותו לעולם הבא. ולעשות דירה נאה לקדוש ברוך הוא, זה קודם כל בנשמתו. וזה הבית האמיתי. אשרי מי שעושה את נשמתו דירה לשכינה. בית, גם בבית הגשמי. גם בבית הגיאוגרפי של האדם שחי עם אשתו וילדים, גם שם יש עניין גדול של מקום קדוש. והכלל הוא מקום קדוש, לא עושים בו עבירות. מקום קדוש עושים בו רק מצוות. זאת ועוד, שיש לנו כלל, בכל מקום יש רושם. ניתר רושם. במקום שלומדים תורה לשמה, אז יש רושם של תורה לשמה בתארה. במקום ש... שחסרה לשמה, יש פניות, אז יש רושם אחר. חלילה מקום שעושים עבירה, אז יש רושם של עבירה. יש רושם של מצווה, רושם של עבירה. אתם יודעים מה זה רושם? מה אני אתן לכם? מזקת בקבוק קולה. איך שנגמר הקולה, ישר מילאת אותו מים. איזה טעם יש למים? תפל. כי השיריים של הקולה מקרין בהם. עד שלא תשטוף אותו בקבוק טוב, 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 כמה וכמה פעמים פלים מסבון. עדיין ישאר קצת טעם לוואי. אולי דוגמה נוספת. אדם היה 25 שעות רצוף בכיפור בבית כנסת. שם תפילות, זעקות, תחינות, תפילות, עניינים, תיקונים. כשתיכנס למחרת ב-4 בבוקר בכנסת, אתה שומע, אל מלך יושב, מה היה עבורך, אתה... כאילו אתה שומע את זה. אתה לא שומע שאף אחד לא אומר. זה ספוג בקירות, נקרא רושם. ישבת, דוגמה נוספת, ישבת בחתונה והתרע מזלך להיות ליד הרמקולים. 3 שעות דפק לך עם הבסים שלו. כשאתה נוסע הביתה, אתה שומע את הבסים. אבל אתה עכשיו באוטו, כבר 30 שעה נוסע בשקט. אין בסים, ואתה עוד שומע את הבסים. זה נקרא רושם. אותו דבר. אדם שהתורה שלו היא תורה לשמה, יש רושם קדוש סביבו. אדם שהתורה שלו מלאה פניות, יש רושם אחר סביבו. יש רושם שסוחר מולו. וכן על זה הדרך. אז אותו דבר גם האדם, שזה הסביבה שלו, 400 שלו, וגם הסביבה הפרטית שלו, הבית שלו, המקום שלו צריך להיות מקום של רושם של קדושה, רושם של טהרה. וזה נקודה שמאוד מאוד חשובה לזכור. דרך הרושם הזה, אפשר להכיר ולזהות הרבה הרבה דברים, גם במודע ובלא מודע. זה שאנשים פחות שמים לב לזה, זה משהו אחר. האידיאל ושאיפה של יהודי צריכה להיות שהבית יהיה קדוש כמו בית כנסת. לא אמרתי להפוך את הבית לבית כנסת, שיהיה קדוש כמו בית כנסת. כי הבית כנסת צריך להישאר בית כנסת, ובית מדרש צריך להישאר בית מדרש, ובית צריך להישאר בית. בבית עושים חולין, אבל צריך להיות הכל על טהרת הקודש. לקדש את המקום, להשרות רושם גדול וקדוש במקום.
כשאתה נכנס לבתים של צדיקים, אתה מרגיש את הרושם של הקדושה שלהם, של השראת שכינה שסביבם, במקום אתה נושם אותם. גם אחרי הרבה שנים אתה נושם אותם. והנשימה הזאת יש לה הרבה משקל. ולפי זה יוצא, שאדם צריך להתאמץ ולהשאיר את עצמו ואת ביתו, להיות מכון להשראת השכינה, ולהיזהר מאוד שלא לפגום. יש לו פוטנציאל להיות כיסא להשם, אלא שהוא לפעמים רוב טיפשותו או חוסר ידיעתו, הורס הכל ברגע אחד שעובר על מצוות התורה. הנה ראיתם? זה עניין הרושם, שהרושם הזה בסוף מביא אותו למקום לא טוב. אבל אם אדם זהיר עם כל פעולה שלו, כל תנועה שלו אשריו, כמו ירבו בישראל. הרי המלאכים מתחננים לבוא לעולם זה רק לחמש דקות בלבד, כדי לומר אמן יש מרע באחד, לעלות בחזרה, זה כבר מספיק להם. אלא שלעולם זה לא יקרה, כמו שהשם ברוך לא מאפשר להם לעשות זאת. ואילו האדם לא צריך להתחנן לאף אחד בשביל זה. כבר נמצא כאן, אתה כבר נמצא בבית מדרש, בבית כנסת, נצל את הזמן. צריך רק לחטוף יהלומים, כל זמן שיוכל. יש לך דקה פנויה, פתח משנה, תגרוס, משנה, 2, 3, פרק, 2, 10, 20. קח תהילים על הסדר, קדימה, 30, 40 פרקים, קח חומש, פרק 2, נביאים, עוד פרק 2, כתובים, פרק 2, משנה עם איזה פירוש רב קהתי, עוד פרק 2, קדימה, דף 2 של גמר בבלי, דף 2 גמר ירושלמי, 2, 3 פרקי רמב"ם, טור בית יוסף על הסדר, משולחן ערוך על הסדר, פוסקים על הסדר, זוהר קדוש על הסדר, כתבים על הסדר. ככה אדם מתחיל להתפקח, הוא מתמתח, במקום להיות איזה בולץ. דלת תיסוב על צירה והצל על מיטתו. פסוק נוקב מאוד, צולי אוזניים הפסוק הזה שלמדנו הבוקר. מה זה דלת תיסוב על צירה? הצל תמיד לא רק להתמתח ועוד לישון, עוד... עד שהוא מתחיל את היום אחר כבר גמרו חצי מהעולם כבר. הנה את קורה, קורה עכשיו. עכשיו יש אחד שחלב 7:15 בבוקר. נגיד, אז אחד מתחיל להפתח את העיניים, זה. יש אדם הזה 7, קום מ3 בבוקר על הרגליים, הוא הספיק חצי עולם, הספיק. זה אותו דבר, לא. עד שזה ילך איתה שחרית ויחזור, ורגע פת שחרית, ורגע גם זה, ורגע רק זה, גם זה, רק זה, גם זה. עד שזה יתחיל את הבוקר, זה יגיע 11. זה ב-11 בשבילו, זה כבר אחרי צהריים ערב, מה זה? יש אדם 11, כבר 7, 8, 10 שעות בעבודת השם. יהודים שעובדי השם יחצות, 12 אחת בלילה הם כבר מתחילים את עבודת השם שלהם. בוא נע, בשביל המסר בבוקר זה, הם 10 שעות בעבודת השם. מה קרה לך? 2-3 בצהריים, איפה הם כבר? הם בהפלגה כבר. 15, 14, 16, 17 שעות. אבל זה המקום של עובדי השם. מה צריך להיות בטלן? לא פלא אחר כך, מה יוצא מכל אדם. אדם קובע וחורץ את גורלו מה יצא ממנו. כיוון שהאדם הוא חומרי, התעבוד לעניינים גשמיים מערפלים את תחושיו, ולכן הוא רודף אחרי השירות, אחרי כסף, אחרי אוכל משובח, כבוד וכדומה. כל זה אבלים שמדורש מאדם עבודה מתוך עמל, מתוך יגיעה. אם אדם חושב שהוא יצליח להתקדם עבודת השם בלי למסור נפש על התפילה או לימוד תורה או על תיקון המידות, הוא טועה בגדול, כי בלי איסורים ומסירות נפש על עבודת השם הוא לא יעשה כלום. זה מה שבא קריאת שמע ללמד אותנו. ואהבת את אדוני אלוהיך, איך אוהבים את השם, קחו לבבך. את כל הלב שלך תיתן להשם יתברך. שלא תאמר 60% זה להשם, 20% זה ידים שלי, 10% לאשתי, 10% זה נשאר לעצמי. את כל 100% של הלב שלך יהיו להשם. בכל לבבך, כל שטח הלב שלי בשביל השם יתברך. ותאמר מה יש לך בשבילי? מה עם הענות ופינוקים שלי? חתיה לענה מהאוכל שלך עניין העולם הזה. אלא לא חשוב. מה תאכל, מה שיש. רק שיהיה כשר. עם מה שיש תסתדר, אל תתפנק יותר מדי, תצמד לגדרי הלכה. כל נפשך תקיים רצון השם אפילו במחיר של מסירת נפש כפשוטו. כן, אם נסו לפות אותך לעניינים של זימה, עניינים של יצר הרע, עדיף שתמסור עצמך למות, מה תעשה שטות הזאת? כמו שאומרו בגמרא קידושין דף מים, גיבורי כוח עושה דברו, שמוע בכל דברו. אמרת הגמרא כגון, המעשה שהם רבי צדוק וחבריו, חבריו צדיקים שעשו כמותו, הם כפו את היצר שלהם, שיהיה רצון השם. וככה היה המעשה. רבי צדוק, תבעתי אמא תרוניתא, תבע אותו אישה אחת חשובה, זה שרה בממשלה, היא תבע אותו לדבר עבירה, ורצה להנצל ממנה.
המעלה רבי צדוק חלש ליבאי, הוא מרגיש חולשה בלב, כמונה שהוא רעב, לא אכל מזמן. ולמה צינה, איך אני יכול לעשות מה שאת רוצה, אם לא אכל איזה יומיים? היא קמידי למיכל, יש לך משהו לאכול? אמרה לו, כן, בטח, אבל היא כדבר תמה, יש לה רק חזיר. חזיר אסור לכם לאכול. אמר לרבי צדוק, מה אין נפקא מינה? מה ההבדל? הרי דוידה, לאכול לה, מי שעושה עבירה שזימה, הרי פעם אחת מעשה אסור, לא צנוע, זה כמו בערך 300 חזיר. אז מה זה חזיר ילדות? זה כסף קטן. נגיע בחצי אצבע בבחורה, נגיע שבחורה ובחור, אפילו באונס, אפילו בטעות. זה כמו לכל 200-300 חזירים בקל, כאילו, לא. אז מה נפקא מינה, מה? טוב, מצוין. שגר תנור, תנורה, הדליקה את התנור כדי לסלוט את הבשר. ולהניח בתוכו את הבשר האסור. אז הוא סליק, ויאתי בגבי. נזיז את הבשר הצידה ונכנס לתוך התנור. נשרף בפנים עם הבשר, עם התנור. אמרה לה, שאלה אותו האישה, מה יאי, מה אתה עושה? תנור, תשרף, אוי ואוי. אמר לה רבי צדוק דוד, הנפיל, מי שנופל באישה אסורה, אז נופל באש לגיהנום. אמרה לה, את האישה, ידעקו להי, אם ידעתי שאתה כל כך תמסור נפש על הקדושה הזאת, וזה כל כך חמור בעיניך, לא ציירתי, אולי הייתי מציירת אותך כל כך. תראו איזה מסירות הייתה להם. היא לקדה אותו בבית, נעלה אותו. תראו מה, ראיתם איך עושים? החיים אפס לעד חטא. אותו דבר, הרב כהנה, אהבה כמזבין דיקולה. אנשים שואלים על אלפי בעיות שהם סובלים, והם לא מבינים שרק הם בעצמם המוקד לבעיות שלהם. אדם שלא זהיר בענייני קדושה, אישה שלא זהירה בענייני קדושה וצניות, ומכשילה את הרבים, ומחתיאה אחרים, ובכל שיחה שלה מושכת עיניים מיותרות. מה היא מצפה בכלל? מה היא מצפה? מאיפה הם מצפים שיבוא להם טוב? מה, רק הפרנסה זה חשוב? מאיפה זה מתחיל בכלל? עושים כל העבירות שבעולם, כל הטעויות שבעולם, מחתים כל מי שרק אפשר, כמו בועה ובור של בעיות, ואחר כך יש עוד שאלות. מה הם מצפים בכלל? יהודי חייב להיות קדוש. ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. היום קראנו פרשת קדושים, קדושים תהיו, מה זה קדושים תהיו? פרושים תהיו. אנחנו שונים מהגויים, אנחנו לא ערבים, אנחנו לא אמריקאים, אנחנו לא רוסים. אנחנו מקום אחר, אלף אלפי מדרגות בינינו, לא קשור אלינו. מבדיל אתכם מן העמים להיות לי. רב כהנה, גמרא אומרת, אבא כמאז בן דיקולה, היה מוכר, מסכן, הפרנסה שלו הייתה כל מיני ענייני נשים. בסמים, כל מיני סלסלאות, כלי הריגה, כל מיני מוצרים שקשורים לנשים. אמרת גם הכל שעסקו עם אנשים סורורה, כל מי שפרנסה שלו מעניין אנשים יש לו מסכן בעיות. כמה שאפשר להתרחק, לא טוב, עדיף. עניין אנשים, אישה תעשה. אישה תמכור לנשים, אישה תעשה עסק בגדי אנשים. גברים לא צריכים להתעסק עם הדברים האלו, זה יצר רע. אומר הזוהר הקדוש, שק נחשים ולא שק נשים. לא טוב, ליקה איתתה דליקה חיביה, אין אישה שאין בנחש, יש לאדם אישה אחת, היא אשתו, זהו. זה אישה יחידה שמותרת לו ויעשה איתה כל מה רוצה, אשתו כגופה ממש. כל השאר, מה זה הדבר הזה? כל ראייה חותך צינורות השפע, כל נגיעה קל וחום ברמה. מי צריך את זה? זה דברים חמורים. רב כהנא, אבא כמאז בן דיקולה, היה מוכר את ענייני נשים. את אומרת, אם אתה רואה תורות, אישה את חשובה. איזה שרה בממשל, איזה דבר עבירה. כמה שרצה להתפטר ממנה, אמר לה, איזה לי קשת נפשי. הוא צריך להתקלח, להכין את עצמו. טוב, סליק וכנף למיגר על הערה. הלך ופיל את עצמו, נעלה את הבית, לא אלף הוא יחצת, הוא נכנס לחדר, הוא ראה שם בחלון, כמה זה 3-4 קומות לא נורא. מהחלון זינק למטה. ראיתם איך עושים? קומה רביעים שלו למטה, קרא את שמה וזה עושה. הלך יפיל עצמו מהגג, נעשה לו נס, אתה אליהו קבל... נעשה לו נס, בא אליהו, קיבל אותו מיד, כמו תינאו ככה בום, תוך החק שלו חיבק אותו. אמר לו אליהו, אתה חתן 400 פרסה,
טרחת ילבו ממרחק של 400 פרסה. פרסה זה 4 קילומטר. טרחת אותי 1,600 קילומטר. כמו תגיד, מהעיראק לישראל. מה זה, טרחת אותי בשנייה אחת לעשות 1,600 קילומטר בשביל להציל אותך. אמר למי גרם לי, שצריך למסור נפש בשביל לנצל מהאווירה. למה עניותה? לא, העניות שלי, אם לא הייתי עני, הייתי צריך למכור קצת דברים, להביא אוכל הביתה, מה נעשה? מונים ככה? רגע, רגע. יביא לי שיפה די דינארי. יביא לו כלי מלא דינארים של זהב. אני עשיר גדול. ואותי עושים הלב, הוא לא סופר. מה שמקבלים מאליהו, הוא לא סופרים. ברך נתנו חופן, יאללה, תלה שמולד, נשאר 6,000 שנה. עד סוף העולם נשאר לו וזרו. ואומר הנחידה הקדוש בפתח עיניים, על הגמרא שם, שכתוב בגלגול הנשמות מהרמה מפנו, שקיבל מהרב הקדוש רבי ישראל סורוקו, היה מתלמידי הרי. מופיע כמה פעמים שער כוונות. המטרונית הזאת, היא הייתה גלגול של כוזבי בצור, שהחתיע את זמרי. ורב כהנה, היה ניצוץ עם פנחס, והיא רצתה להכשיל אותו, ובמקום זה שהוא הרג אותה, פעם קודמת. בא אליהו וקיבלו בשביל השייכות שאליהו הוא פנחס. אליהו שהוא פנחס בא, עזר לו וציל אותו. יפה. בכל אופן, מה אתה רואה? שצריך למסור נפש שלו, לחתום. וזה עניין בכל נפשך. ובכל מודיך, שכל ממונך משעובד לכבודו יתברך. כלומר, אם לדוגמה התגלגל היה אתך איזה מצווה, בשביל זה צריך לתת מהממון שלך טובת יהודי אחר, מטרה קדושה, לזה בית מדרש, איזה ישיבה. אז נסי להתחמק, סתתר מחכות טענות, שמע, יש לי ילדים להכין, יש לי אפשר לפרנס, סיפור הסבתא. זה סיפור הסבתא. משכנתה לשלם, איך אני יכול לתת? מיד תיקח כל הכסף שיש לך בארנק, תרוקן אותו לכבוד הקדוש ברוך הוא. תשאיר את המינימום שאתה צריך לבית, כל השאר שים בצדקה. באופן זה אתה מראה את גודל אהבתך אליו יתברך. כיוון שמשמע מאמין עם כל מאודיך, אל תחשוש לעשות כן. כבר הבטיחו חכמנו הקדושים שאין אדם ניזוק מן הצדקה. יש כתב רבנו התור, תור 750 שנה, יורדה הלכות צדקה סימן רמז, רשמים זין, לשונו הקדושה. ולעולם אין אדם מעלים מן הצדקה, ולא דבר רע ולא הזיק מתגולל על ידה, שנאמר והיה מעשה הצדקה שלום. כל המרחם על העניים, הקדוש ברוך הוא מרחם עליו. ויש לאדם ליתן לליבו, שכמו שמבקש בכל שעה מהקדוש ברוך הוא, שיזמינו פרנסתו, חיים, בנים, זונות, כמו שמבקש מהקדוש ברוך הוא שישמע שבעתו, כך צריך שישמע שבעת העניים. ואל יעלה בליבו, היצאה לומר, איך החסר ממוני לתנו לעניים? כי יש לו לדעת שאין הממון שלו לפיקדון, לעשות בו רצון המפקיד. וזה רצונו שיחלק לעניים ממנו. וזו החלק הטובה שיהיה לו ממנו. כי דכתיב הלך ונכס יתקחה. ועוד כי הדבר בדוק ומנוסה, כי בשביל הצדקה שנותן, לא יחסר ללד הרבה תוסיף לעושר וכבוד. כי דכתיב מאחל התרומה להביא בית השם אוכל וסבר ועותר עד לרוב, כי השם ברך תעמו. זה דברי הימים בית. כתיב הביא כל מעשר בית האוצר ויתר בביתי וחנונה בזאת אמר, אדוני צבאות מלפתח לכם, רובות השמיים והריקותי לכם באחד בידי נביא מלאכי. ואמרו חכמים, בכל דבר אסור לנסות את הקדוש ברוך הוא חוץ מהצדקה שמותר לנסות, שידע מה שייתן יכפילו לו מהשמיים. כי דרציב וחנוי נע בזאת, ועוד כי הוא דוחק את הגזרות הקשות, ברעב תציל ממוות. כאשר הראה לצרפית בשביל הרוגה קטנה שנתנה לאליהו, ומניעתה תרחיק הקירובים לשכינה ממנה ומן התורה. כשאדם זהיר במצוות צדקה, אז הוא זוכה למעלות רבות. אלא שאת כל הדברים האלו, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מודיך, רק יהודי יכול לקיים. כי עבודתו של יהודי באה אחרי מניעות ומלחמות גדולות. מבית ומחוץ לכן, עבודתו רצויה לפני המטבח. מה שאין כן המלאך, גם אם ייתן את כל מה שיש לו, ומסור את עצמו לכבודו יתברך, בשמיים לא יקבלו זאת ממנו. משום שבשמיים לא צריכים עבודה כזאת. כיוון שלמלאך אין יצרים ומניעות שיפריעו לו מלעשות טוב. מטבעו הוא אוהב את השם ומוכן למסור את כל כולו אליו יתברך. מובא בחכמינו הקדושים שהקדוש ברוך הוא יוכל לברוא את התינוק שהוא מהול מבטן מלדה.
אלא מה שהם רצה, שבחינה זו תושלם דווקא על ידי האדם, על מנת שהיא תסייע לו בעתיד להתמודד עם ניסיונות היסר, מה שהמלאכים אינם זקוקים לזה, משום שאין להם יצרים וניסיונות, כיוון שתינוק שלא מלאים, תינוק שלא מלאים אותו לעולם, הוא לא יכול להתמודד עם ניסיונות הקדושה. וזאת משום שכשעושים ילד ברית, מסליקים ממנו שלוש קליפות מאוד, רוח שערה, ענן גדול, ושמתלקחת. תחילה את העולה של חלק הנחש, זה חלק העבה יותר, קשה יותר, קליפה הרעה של תאוות רעות. אחר כך פורים את האור פנימי הדק, בסוף שואבים את קצת דם שנמצא שם, שצרור שם, שיש בו הרבה הרבה סכנות, שהוא נקרא דם אחור סביב הגיד החוצה. אומנם זה תהליך שמחאים מאוד לילד, אבל רק נמצא אותו, אלה מקבל את הכוח לשמור על היסוד ולעמוד בו עם כל ניסיונות הקדושה כל ימי חייו. שלמה כל אמרת אלו הצירופה, מגנו לחוסים בו. ואני אסיף לכם כאן עוד סוד גדול, ככל שהיה קדושה יותר גדולה בין ההורים באותו זמן, אז הילד יותר שמח במצווה ויש לו יותר כלים להכיל את זה, וגם יותר שהוא רגוע יותר, שלב יותר, שמח יותר. לכן המסקנות של היום, א', אדם צריך להתאמס להכשיר את עצמו ואת ביתו להיות מכון להשראת שכינה, וזה על ידי שהוא נזהר אף פעם לא לחטוא. ב', כדי להצליח להתקדם ולהתעלות, אמרנו, אז צריך השראת שכינה גם בנשמתו וגם בביתו. נזהר מכל רושם של דבר ערבה ועבירה, אלא רושם רק של תורה ומצוות ומעשים טובים. ב', כדי להצליח להתקדם ולעלות בעבודת השם, חייב למסור נפשו על כך ולוותר לרדיפה אחרי הנאות העולם הזה, ולאהוב את השם בכל ליבו. ואהבת השם בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מודך, בשלושת הפרמטרים שהרב הסביר. ד', על ידי מצוות ברית מילה, מפרידים מהתינוק את האחיזה של ג' קליפות הטמעות, ובכך הוא מקבל את הכוח לעמוד בלי יצר הכל ימי חייו. יפה, ואז הוא יוכל להיות אדם קדוש. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן.